הופץ בספר גבריאלי, בניתוחה של יאנה יעקובסון ונרי ליד הספר, ישירו לנו 3 שירים: לילה לילה, מרדכי זעירה, זר פרחים, שיר צרפתי עתיק, עברית אווה פיצ'י, ובואו נשיר שיר עממי. בהצלחה, כמה יפה, וגדה שותף לכולם. בהצלחה. No.
חלוקת התעודות, אז אני באמת עינת גלעד לפרון ובסיכום הבוקר היפה הזה. תודה רבה למקהלת בית ספר גבריאלי, תודה רבה לכל המקהלות שהשתתפו והופיעו כאן היום. אני חושבת שהיה לנו בוקר מקסים, בוקר מוזיקלי, אני מאוד נהניתי ואני בטוחה שגם אתם. אני רק רוצה להגיד, במיוחד למקהלה שלא הייתה איתנו בבוקר, החלק הראשון של הכנס הוא חלק של שירה משותפת, שבו אנחנו לומדים את השירים כבר בבית הספר, בחדר המוזיקה לפני, ואנחנו באים לכאן כדי לשיר ביחד. ועומד מאחורי העניין הזה כבר 64 שנים במדינת ישראל, קיימת המסורת הזאת של כינוסי מקהלות. הרעיון החינוכי שמאחורי זה שלא לחנך שרק חשוב איך אני על הבמה, איך אני שר, איך אני מדייק, אלא גם חשוב ביחד. חשוב לי לדעת להיות חלק מקהל, חלק מציבור, ולכן אני מאוד מאוד מקפידה שכשכל מקהלה עומדת על הבמה ושרה, אנחנו בקהל מכבדים אותם ולא מדברים. ובאמת נותנים להם את הכבוד שמגיע להם, כי אני יודעת שכל ילד כאן על בית הוא מאוד מאוד מתרגש. אז אני רוצה להגיד לכם שהצליח לכם. אתם הופעתם מאוד מאוד יפה. תודה מיוחדת למורים למוזיקה, מגיעות להם נפלאות. תודה רבה למנהלות בתי הספר, אני תמיד שמחה לבדוק כאן מנהלים שמלווים את המורים למוזיקה ואת הילדים ומעודדים אותם, ואני תמיד אומרת שבית ספר שיש בו מקהלה זה בית ספר שיש בו נשמה. ואני מאוד מעריכה מנהלים שמקדמים ומעודדים את המקהלות שלהם. תודה רבה לכל ההורים המלווים. אני בטוחה שאתם מאוד טובים בילדים שלכם ובהישגים שלהם. אני עכשיו אזמין את המורים למוזיקה לבמה, ואנחנו ביחד נשאיר את התקווה, כי יש לי בקשה. כשהמורים למוזיקה יגיעו לבמה, אל תצפו, אלא תכבדו אותם במחיאות כפיים תרבותיות. את אביטל קצתי. בספר הגליל. פעם ראשונה בכנס מקהלות, נכון רינה? אז מגיע אליי זה במיוחד. פעם ראשונה, כל הכבוד. ואני עכשיו אירמה כל שנה ממשיכים, כי אירמה כל שנה כאן, יש לה כבר כיסא קבוע, והיא יודעת את כל השירים בעצה, אני בוחנת אותה לפני הכנס. ואחרונה חביבה, יאנה יעקובסון. גם את המבחן לשירה המשותפת ועשתה את זה במקצועיות ובכן, תודה רבה. לשירת התקווה כולנו נעמוד לו. Thank you.
ולהתראות בשנה הבאה.